שלום לכולם, שמי הוא תום. כפי שאתם זוכרים, פעם שאתמול בערוץ שלי הראיתי לכם את המצגת שלי של גיימס 2012. היום בחרתי דווקא להראות לכם משחקי מחשב שיצאו ב-2012 של גיימס, אבל ספורט של משחקי מחשב של ספורט של 2012. כפי שאתם זוכרים, אתם רוצים לראות סרטים שלי, המלצות שלי, זה באתר שלי ובערוץ ביוטיוב, תום דה פי-סי גיימר. כפי שאמרתי, התוכנית שלי במצגת הקודמת שלי, בסרט שלי, במצגת שלי כאילו, שאני אמשך מ-2012 רואים, עד 2013, 2014, 2015, והנה 2016. היום בחרתי להראות לכם מצגת מאוד יפה שלי, של ספורט, של משחקי מחשב השנה. הראשון, שכל המשחקים כאן אני אקריא לכם אותם עכשיו, הנה. הראשון, פיפה סטירט, שזה משחק מאוד טוב, עוד מעט אני אראה לכם את התמונות שלו מיד. פיפה 2012, משחק מאוד פופולרי, מאוד פסיפיצי. מבינים? משחק מאוד טוב. ספציפי מאוד, משחק ספורטיבי, באמת משחק מאוד טוב, אני ממליץ לכם עליו, משחק מדהים, באמת מדהים, משחק שבאמת אני באמת מאוד, אם אתם תקנו אותו, הוא גם, יש תוספת של יורו 2012, שגם תאהבו, שהוא נמצא כאן למטה. פיפה 2012, משחק מאוד מוכשר, אני מציע לכם לקנות אותו. ואני רוצה לעבור עכשיו לפס 2012. פס 2012, כפי שאתם יודעים, משחק מאוד טוב, גם דיברתי לכם שהוא מייצג הכדורגל, ועכשיו רציתי לעבור ללונדון 2012, שזה עכשיו משחק שיצא לפני כמה שבועות, משחק מאוד טוב על לונדון, שעדיין לונדון לא נגמר, ועכשיו המשחק בחנויות. כדאי לכם לקנות אותו, משחק עם רזולוציה טובה, אתם תראו אותו עוד מעט. השלישי זה בייסבול 2012, שזה גם משחק מאותו סדר. יורו 2012, משחק על התחרות שהייתה בכדורגל של פולין אוקראינה, משחק נהדר, באמת מאוד נהדר. המשחק הזה באמת משחק מאוד נהדר, ואני מציע לכם לקנות אותו, הוא חלק מפיפה 2012, וגם הוא חלק מפיפה 2012, אבל מה שכן, אפשר לקנות אותו של תוספת, זה תוספת של פיפה 2012, באמת משחק מאוד טוב, מציע לכם לקנות אותו. ווינטר ספורט 2012, גם משחק מאוד טוב, כל מיני דברים שהיה ב-2012, כל מיני ספורטי, כל מיני דברים שבספורט בעולם. והשלישי, פולדור מינגר 2012, גם משחק שאתה מאמן, שאתה מחליט בין השחקנים מי אתה מכניס, מי אתה לא מכניס למשחק. והשלישי זה פרו קיובלינג מנגר, שזה משחק ספורטיבי כזה של אופניים. בואו נמשיך. רגע, השנייה, הנה, פיפה סטירט. זה משחק מאוד עם רזולוציה טובה שיצא השנה, משחק באמת מאוד טוב, אני באמת ממליץ לכם לקנות אותו, באמת אני ממליץ, כדאי לכם מאוד לקנות אותו, משחק עכשיו לשם חנויות, במיוחד לאיקסבוקס ולסוני, סוני 3 במיוחד, כי זה משחק מאוד מוכשר, יותר כדאי לקנות אותו לסוני, ברור, לסוני 3, זה כי זה כדורגל וזה גם מתאים לשם, גם הרזולוציה שלה טובה של הסוני 3 ושל האיקסבוקס, אז כדאי לכם לקנות אותו. המשחק השני, אמרתי לכם, יורו 2012, גם משחק מאוד טוב, באמת משחק מאוד מוכשר, אתם תאהבו אותו מאוד. ומשחק באמת חלק מפיפה, אמרתי, פיפה 2012, משחק טוב, רזולוציה טובה, הכל טוב, באמת כדאי לכם לקנות אותו. המשחק השלישי, שאמרתי לכם, פס 2012, משחק טוב, רזולוציה טובה, הכל בו טוב. אז באמת כדאי לכם גם לקנות את פס 2012, גם משחק טוב מאוד, וגם כדאי לכם לקנות אותו, בסדר? עכשיו לונדון אולימפיס, גם 2012, משחק על התחרות שהייתה, והנה בצד שמאל, הנה באמצע, למטה באמצע, רואים את איך זה נראה הדיסק, וזה גם משחק מאוד מוכשר, שיצא לפני כמה שבועות, רואים רזולוציה טובה, הכל משחק באמת, באמת, שאני בין הכי ממליץ עליו, באמת משחק מאוד טוב של ספורט.
עכשיו אני רוצה להראות לכם אלבום תמונות של פס 2000, של כל מיני משחקים של 2012 שהראיתי לכם בהתחלה. בואו נתחיל. פס 2012, משחק פופולרי, משחק ספורטיבי, ממש ממש טוב. השני זה פיפה 2012, משחק פופולרי, ספורטיבי, הכל ממש טוב, טקטיקת המשחק באמת טובה, טקטיקת המשחק, הכל שם טוב, רזולוציה טובה, המקשים, הכל, הכל באמת טוב, כדאי לכם לקנות אותו, כפי שאתם רואים, רזולוציה טובה. לונדון 2012, אמרתי לכם, משחק טוב, באמת אני ממליץ לכם עליו, רזולוציה באמת מדהימה, על כל הספורטים שיש ב-2012 באולימפיאדה, כדאי לכם לקנות אותו. פיפה סטירט, אמרתי לכם, משחק טוב, משחק טוב, באמת טוב טוב טוב, רזולוציה טובה, משחק שיצא השנה, באמת כדאי לכם לקנות אותו, וזה גם משחק טוב. יורו 2012 זה משחק באמת שמוכשר על ידי פיפה 2012 שהם יצרו אותו, משחק מאוד טוב, באמת ממליץ לכם לקנות אותו, וזה באמת משחק מומלץ ביותר, באמת מומלץ ביותר שאני חייב להגיד לכם. השישי, פיפה מנגר 2012 שאתה מאמן, ואתם תראו סרטים שלו ביוטיוב של המשחק, אתה מאמן, אתה אומר להם מה לעשות והכל באמת עם כסף וזה בלה בלה בלה, אתם תראו, אתם תהנו מזה מאוד, זה משחק באמת טוב, אתם תאהבו אותו, כדאי לכם לקנות אותו, הרזולוציה בה בסדר, טובה, ובאמת כדורים רואים הכל טוב על גביע, הכל, זה בין הקבוצות, זה בכל הקבוצות בעולם, כדאי לכם מאוד לקנות אותו. ווינר ספורט 2012, משחק כפי שאמרתי לכם, משחק מאוד טוב, על כל הספורטים שהיו השנה, באמת, באמת משחק טוב מאוד, אני מציע לכם לקנות אותו. ככה נגמר את המצגת שלי, להתראות, תום, בודק משחקי המחשב 2012-2013, וממליץ משחקי המחשב 2012-2013 עד 2016, ותום, בודק משחקי המחשב, ומציע משחקי המחשב. להתראות, גיימר החיים.